היי חזי. לא, אוקיי. גדעון מאיר. גדעון מאיר, תודה. ואז כבר מינקותו הוא מקבל את הנתינה הרפואית, ובבגרותו איך לא הוא הולך ללמוד באוניברסיטה בגרמניה רפואה, כיוון שהוא גם נהנה מחזות הארי, אז הוא משתלב גם בהצלחה יתרה במועדון האקסקלוזיבי של האוניברסיטה עד אותו רגע שמתבין שהוא יהודי. אז הוא חוטף סיטה באחוזו, מנפים אותו מהמועדון. כשהוא מסיים את לימודיו הוא עושה עלייה לארץ ישראל ומתחיל לעבוד במעבדה לחקור מלריה בשכונת תלדי את ירושלים. כיוון שאין לו ניסיון בתור רופא, הוא מתחיל בכלל בתור סניטר, אין לו איפה לגור, אז הוא מבקש מאנשי המעבדה שיאפשרו לו לגור במעבדה. הם מאפשרים לו, ואז בלילות המשעממים של ירושלים הוא מתחיל לנבור בכל המחקרים שהיו עוד אז בנושא המלריה. זה לא היה ידוע הרבה, אפילו השם מלריה, אם אנחנו מפרקים אותו בלטינית, זה אוויר רע, אוקיי? חשבו שזה נוצר כתוצאה מהאווירה, והיו שזה מיתוש, ובאמת הוא הולך ומתעצם בתחום, הופך להיות אוטוריטה. הבריטים, שמזהים את הפוטנציאל, מבקשים ממנו להגיע לפה, הם מוסרים לו את מה שהיה בית פיקה, בית פקידות הדרום, ומבקשים ממנו להקים שם מעבדה לחקר מלאריה. מלאריה בראש פינה לא היה, זה מקום מאוד גבוה, אבל בעמק החולה מלאריה פשוט השתוללה, עם מלאריה שנקראת דלקת שחור השתן. מי שחטף את העקיצה, זה הופיע בסימפטום של כתמים שחורים בהטלת השתן, ידע שגזר דינו מוות, אי אפשר היה לצאת מהמחלה הזאת. כל מה שהמשפחה עשתה זה להקל על אותו אחד להגיע אל הסוף, והוא באמת עושה מחקרים פה ועושה כל מיני, מפתח כל מיני כדורים, ומכיוון שאין לו פה פציינטים בראש פינה, אז הוא מדביק את אשתו זינה שהייתה בהיריון, את העובדים שלו, את עצמו, על מנת לבדוק עליהם את הנסיובים שהוא מפתח. כמו שאומרים, למזלו הוא הצליח. הבריטים מתבקשים על ידו גם להעלות מטוסים ולרסס את כל אזור עמק החולה בחומר מאוד ידידותי לסביבה. אפילו אסור להזכיר את השם שלו, DDT, כן? הם אכן מרססים את עמק החולה ומחסלים את המחלה, יוצרים נזק אחר. הרבה בעלי חיים נכחדים וכולי, אבל את המחלה הוא מחסל. הבריטים... על איזה שנה אתה מדבר? 27. 27, 28 ומעלה. מה אמרת את שמו? גדעון מאיר. איפה נחץ הלל יפה שהוא כן מצא את הפתרון? איך? איפה הלל יפה נמצא ב... לא, הוא גילה שזה... זה מערכת שלמה שהם עובדים ביחד כל הזמן, הם... למעשה הם מזינים אחד את השני. הוא ישב פה, ההוא ישב. בכל מקרה, כי גם בחדרה, גם בחדרה היו ביצעות. הלל יפה נסע לצרפת כדי לחפור שם, ושם הוא מצא את ה... כן. אני אומר שכל המערכת הזאת הם עבדו בחפיפה כחבורה שלמה. אני מן הסתם, בגלל שאני ראש פינאי, אני מעצים את גדעון מאיר יותר, תסלחו לי. בכל מקרה, הוא אכן פותר את הבעיה, והבריטים המומים מהיכולות שלו מגייסים אותו לצבא הוד מלכותה ושולחים אותו לבורמה ולאפגניסטן, איפה שהיו להם בעיות מאוד קשות של מלאריה, וגם שם הוא פותר להם את הבעיות בצ'יק. אלא מה? הוא מריח שאוטוטו עומדת לקום מדינה, והוא עושה הכל כדי לחזור לפה. כשהוא מגיע לפה, הוא לוקח על עצמו את הפיקוד על ההגנה שהייתה פה בראש פינה. אז אנחנו כבר שמענו שהיה פה פלוגת ביתה, ושמענו שהייתה פה פלוגת ההגנה, ובין שתי התנועות מרי האלה הייתה אהבה מטורפת. אם הם היו יכולים עם סכין יפני לחתוך אחד את השני, ודאי שהם היו עושים את זה. הבריטים דרך אגב, תקופת הסזון, כן? הבריטים פשוט לא ידעו מה לעשות עם כל האינפורמציה
שאחד, כן, אחד זרוק על השני, והיה מאוד קשה. אנשים מקומיים או עולים? ועולים, מקומיים ועולים. חלקם לגליים, חלקם לא. בקיצור, העסק הולך וקורם גידים בהגנה פה, ופרופסור מאיר, שכבר גר בבית היום שזה המעבדה שלו, היום יש שם תערוכה, אבל לא נוכל להיכנס בגלל שיש שם, כמו שאמרתי, שיח מורשת ואנחנו לא יכולים להפריע להם, אז בהזדמנות הבאה תבוא עם אנשים אחרים. במעבדה שלו הוא מקים בחדר שינה שלו בתוך הארון ירידה לתוך סליק, יורדים שם איזה 7 מטר, ומתחת לכל הבניין יש אולם ענק, שם הוא היה סולק את הנשק של ההגנה, שם הוא גם היה עושה את המטווחים או את האימוני נשק על מנת שהבריטים לא ישמעו את היריות. אלא מה? הלשנות. הלשנות, והבריטים עולים על זה שיש יש שם סליק, והם שולחים 2 שוטרים צבאיים לבית של פרופסור מאיר על מנת לסרוק את הבית. הם דופקים על הדלת, ומי שפותח להם את הדלת זה סגן אלוף במדי הוד מלכותה, כי הוא היה קצין בצבא הוד מלכותה, והשוטרים מתבלבלים, לא יכול להיות שקצין בריטי מחזיק סליק בבית שלו. הם מצדיעים והולכים, וככה הסליק ניצל. גם לא היה מודיעין טוב. אפשר לרדת היום למרתף שם? מה? אפשר לרדת למרתף? אפשר לרדת למרתף, גם זה אסור, כי יש שם קדחת מהרוב, אז מעדיפים שלא. בכל מקרה, לאחרונה הייתה התנדבות, ניקו שם. דרך אגב, ביתר, בעיקר ביתר, סללו בין הבתים לבין עצמם, ובין הבתים החוצה, מחילות. שלא תגידו שימצאו את זה רק בעזה, כן? אחרי מילוא. לא, בכלל. הם לא רצו שהבריטים ישזפו את התנועה שלהם פה, אז הם פשוט היו הולכים במחילות מבית לבית וכו'. anyway, לזינה... מחילות קיימות היום? כן. לזינה ולגדעון מאיר נולדו בן ושתי בנות. הבן זמי ממש לא מעניין, נעזוב אותו בצד. הבנות... דליקטס. זמי זה השם, השם שלו, לא יודע מי מבין את זה. מצחו אותו. מה? הוא היה שחקן חיים. לא, זמי, זמי, זה ככה. אין לי מושג. anyway, חבר'ה, הבת הקטנה ארנה. ארנה ילדה שאי אפשר היה להשתלט עליה. ובחרותה היא פשוט קמה ועוזבת פה את הבית, והולכת לחפש את עצמה. היא חוזרת אחרי חודשים ארוכים, מטפסת במדרגות שעליתם בהם, ואבא שלה עומד על המרפסת של בית פרופסור מאיר, והיא רואה אותו וצועקת, היי אבא, אני בהיריון. יופי, הוא אומר, מי האבא? ואז היא אומרת לו, מהפכן קומוניסטי, ערבי נוצרי, מוואדי נסנס בחיפה בשם חמיס. לימים היא מתחתנת איתו ומעמידה לו 3 צאצאים. הבן הגדול ספרטקוס, הבן השני ג'וליאנו, והבן הצעיר אביר. ג'וליאנו מר, חמיס, היה שחקן בתיאטרון חיפה, ויחד עם אמו, בזמן האינתיפאדה הראשונה, הוא מקים בג'נין חוג לדרמה לילדי ג'נין, על מנת שלא יסתובבו ויפגעו מהירי של צה"ל. הגורל רוצה אחרת, ורוב ילדי החוג נהרגים באינתיפאדה הראשונה, למעט אחד, זכריה זביידי, שלימים היה מבוקש מספר 1 על ידי צה"ל. הייתה לו גם חברה יהודייה בשם טלי פחימה, שהיום היא כבר לא יהודייה, היא התאסלמה והיא גרה באום אל פחם. שהיא סיימה מחבר, חדרה. וזהו. לימים זכריה וג'וליאנו מקימים בג'נין את תיאטרון השלום, תיאטרון שמעלה הצגות רק בתחום השלום, וזה תיאטרון שהופך להיות פרויקט בינלאומי, מגיעים מכל העולם גברים ונשים לעניין הזה,
וחמאס בג'נין מאוד לא אוהב את העניין. אתם יודעים, מסתובבים שם בחורות אירופאיות או אמריקאיות, איך שהן מסתובבות, לא מתאים לאווירה של האסלאם. וכמה פעמים דורשים, החמאס דורש מג'וליאנו להפסיק את הפרויקט. אבל ג'וליאנו כמו ג'וליאנו, זה פרויקט החיים שלו והוא לא מוכן לוותר. ואז בוקר אחד, כשהוא מטפס במדרגות של התיאטרון, ניגש אליו בן אדם ותוקע לו כדור בראש, ועוד 13 כדורים וידו הריגה. מי שמנהל היום את התיאטרון זה זכריה זביידי. ג'וליאנו הובא לקבורה בארץ, אשתו ושלושת ילדיו חיים היום בחיפה. וזה הסיפור, זה החלק הטרוריסטי של משפחת מאיר. האחות הגדולה יותר, בבחורה שמיה קוראים לה, בבחורה שאנחנו נורא אוהבים לאהוב כי היא שרתה בפלמ"ח, גם בעלה שירת בפלמ"ח, שמולי כפרון, היא מעמידה ארבעה צאצאים, שתי בנות ושני בנים. הבת הבחורה, לי. לי מתחתנת עם בחור בשם שלום חנוך, והשיר מיה מיה טירררנה היא נכדה של גדעון מאיר. הבן הצעיר של מיה, רן אפרון, הוא גם כן מוזיקאי בזכות עצמו, הוא לא צעיר, הוא בגילי, ובדיוק הוא היה בן זוג של סי היימן עד לאחרונה, יש להם ילד משותף שגמר צבא ממש לפני שנה אני חושב. אז זה הסיפור של גדעון מאיר, ואנחנו נמשיך להתקדם. דרך אגב, עוד משהו אחד קטן, אנחנו נראה אחר כך את בית הספר העברי. אתם רואים למעלה, מתחת לברושים יש קבר בתוך סורג. זה הקבר של חיים שמחה וילקומיץ', שהוא היה המורה שלימד פה עברית בעברית, והוא גם היה מנהל בית הספר. אגדה מקומית אומרת שמי שעשה את הסורגים זה התלמידים שלו כדי לוודא שהוא לא... אבל מתחת לקבר אתם רואים יותר נמוך מין כזה מעקה של שלושה פסים שחורים, מעליו יש קבר, זה הקבר של שלמה בן יוסף. בואו נמשיך.